שלום לכולם, היום אנחנו יוצאים יחד למסע, מסע מתוך החושך של הייאוש, ישר אל תוך האור של התקווה. את כל ההשראה שלנו אנחנו שואבים מספרות רוחנית עמוקה, ובפרק הזה נחקור יחד איך שינוי קטן בנקודת המבט יכול, אתם יודעים, להצית מחדש את הכוח הפנימי. כן, גם ברגעים הכי מאתגרים. וואו, המשפט הזה פשוט פותח את כל הנושא בעוצמה אדירה, נכון? ייאוש זה לא סתם להיות עצוב, זה הרבה יותר עמוק מזה. זה ממש משבר רוחני, כזה שפשוט שואב מאיתנו את כל תמצית החיים. והמחשבה שבכתבים עתיקים התייחסו לזה כאל חטא, זה רק מראה לנו כמה המצב הזה חמור, ועד כמה זה קריטי שנדע איך להתמודד איתו. אז בואו נתחיל. בחלק הראשון הזה אנחנו הולכים לצלול ולהבין מה זה בעצם ייאוש. מה הטבע שלו? למה הוא כל כך הרסני? ואיך הוא מצליח להטיל צל כל כך כבד על כל היבט בחיים שלנו. תראו את הניגוד המדהים הזה. זה כל כך חד וברור. המקורות מראים לנו את זה שחור על גבי לבן. מצד אחד יש התלהבות, היא ממש שמה חיים, הדלק שמניע אותנו קדימה. אבל מהצד השני, ייאוש. ומה שחשוב להבין זה שייאוש הוא לא משהו פסיבי, לא סתם להרגיש רע. לא, זה תהליך אקטיבי של התרוקנות. תהליך שגורר אותנו למטה, ובסופו של דבר יכול להוביל למוות רוחני ואפילו פיזי. וזה לא נגמר אצלנו. זה מה שנקרא אפקט ההדבה. הייאוש מתפשט, ממש כמו אבן שזורקים למים. זה מתחיל אולי באדישות אישית, במין ניתוק כזה מהחיים, אבל מהר מאוד זה מחלחל פנימה ופוגע בתחושת המסוגלות שלנו. והתוצאה? זה לא רק שהחיים שלנו נעצרים, גם האנשים שסביבנו, אלה שתלויים בנו נפגעים. פתאום מבינים שזו אחריות הרבה יותר גדולה, כזו שחורגת הרבה מעבר לאדם הבודד. אוקיי, אז אחרי שהבנו את ההשפעות ההרסניות, הגיע הזמן לצלול קצת יותר עמוק. בואו ננסה להבין מאיפה כל הסבל הזה בכלל מגיע. מה השורשים שלו? נתחיל מהפן הפיזי, ומשם נמשיך אל התודעה. אתם יודעים, לפעמים המקור לכל התחושה הזאת הוא פיזי, פשוט פיזי. הגוף והנפש קשורים בקשר כל כך חזק. דברים כמו עייפות כרונית, תזונה לא טובה, חוסר שינה, כל אלה יכולים להיות הטריגר שמצית את הכל. אבל, וזה אבל חשוב, החדשות הטובות הן שבדברים האלה אפשר לטפל. זה בידיים שלנו. שינויים קטנים באורח החיים, חזרה לאיזון הטבעי, יכולים לעשות הבדל עצום. ועכשיו בואו נדבר על התודעה, על הראש שלנו. אחד הגורמים המנטליים הכי חזקים לייאוש הוא הקלאש הזה, ההתנגשות בין מה שאנחנו רוצים שיקרה לבין מה שקורה בפועל. יש לנו איזו ציפייה נוקשה, מין דפוס חשיבה כזה שכל העולם צריך לחשוב ולהתנהג כמוני. אבל המציאות היא שינוי מתמיד. הרצון הזה שהכל יתנהל לפי איזו תוכנית קבועה, הוא פשוט מתכון בטוח לאכזבה וייאוש. החיים הם זרימה, לא תבנית קפואה. וזו נקודה כל כך חשובה. התודעה שלנו, המוח, נוטה להיתקע. אנחנו נלכדים בין החרדות על העבר לבין החרדות מהעתיד. ושתי המלכודות האלה הן פשוט משיחות את דעתנו מהדבר היחיד שיש לנו באמת שליטה עליו, הרגע הזה, ההווה. בואו נודה באמת, רוב הפחדים הנוראים שלנו מהעתיד הם בכלל לא קורים, הם סתם צללים שאנחנו נותנים להם כוח. אז השאלה הגדולה היא, איך יוצאים מזה? איך החושך הזה מתחיל להתפזר? אחרי שהבנו את הבעיה, את השורשים שלה, הגיע הזמן לחפש את הפתרון. כאן, בדיוק כאן, מתחיל המפנה במסע שלנו. המעבר מהבנת הבעיה לגילוי הדרך החוצה מהצל. והתשובה, מסתבר, תמונה בשינוי. שינוי תפיסתי עמוק, לא תיקון קטן פה ושם, אלא מהפך שלם בנקודת המבט. זהו המפתח האמיתי. זהו הרגע שבו אנחנו עוברים יני לאנחנו. הנה זה, שחור על גבי לבן, התזה המרכזית, הלב של כל העניין. חשכת הייאוש מתחילה להתפוגג ברגע שהחיים שלנו מפסיקים להסתובב סביב עצמנו ומתחילים לפנות החוצה. ברגע שאנחנו עוברים מהנוחיות לאלטרואיזם. הפתרון הוא לא לחפור עוד ועוד בכאב הפרטי שלנו, אלא בדיוק להפך. להרים את הראש, להסיט את המבט חוצה אל האחר. שם, בדיוק שם, התקווה מתחילה לנבוט. אז מה זה בעצם אלטרואיזם? זה לא סתם לעשות מעשה טוב פעם זו ממש דרך חיים. זה עיקרון של דאגה אמיתית לאושר של אחרים. והדבר המדהים הוא שזו נוסחה שכמעט עובדת כמו מתמטיקה. ככל שאדם חושב יותר על טובת הכלל, על רווחת החברה, כך החיים שלו עצמו מתמלאים ביותר תקווה, ביותר התלהבות, ביותר אושר. ככל שנותנים יותר, מקבלים יותר בחזרה, לאו דווקא בחומר, אלא במשהו הרבה יותר חשוב, בחיוניות, בשמחת חיים.
טוב, אז זה נשמע נהדר בתיאוריה, נכון? אבל איך עושים את זה בפועל? איך לוקחים את הלך הרוח החדש הזה ומיישמים אותו בחיים שלנו, ביום-יום? איך חיים בהרמוניה ומשמרים חיים כאלה, בלי הייאוש הזה שכל הזמן מנסה לחזור? אחד האויבים הכי גדולים של ההתלהבות היא מונוטוניות. שגרה אפורה וקבועה שפשוט שואבת את הצבע מהחיים וגורמת לנו להרגיש תקועים. אז מה עושים? מכניסים גיוון. זה יכול להיות כל דבר, אמנות, מוזיקה, ספרות טובה, ספורט, לצאת לטייל בטבע, פעילויות רוחניות. כל אחד מהדברים האלה הוא כמו חלון שנפתח, שמכניס אוויר צח ורוח חיים חדשה לתוך השגרה, ופשוט שובר את המעגל הזה. זו מטאפורה שאני פשוט אוהב. לחשוב על החיים כאל משחק, כאל הצגת תיאטרון. פתאום הכל מקבל פרופורציה אחרת. כשחושבים ככה, אפשר לקחת דברים הרבה יותר בקלות. טעות היא לא סוף העולם, היא שיעור. כישלון הוא לא טרגדיה, הוא חלק מהתסריט. אנחנו לומדים לגלם את התפקיד שלנו בצורה הטובה ביותר, כמו שחקנים מיומנים, מתוך הבנה שהמטרה היא לא להיות מושלם, אלא פשוט לשחק את התפקיד שלנו היטב, בתוך הדרמה הגדולה של החיים. ולקראת סיום המסע שלנו להיום, בואו לאסוף כמה פניני חוכמה לדרך. כמה מחשבות מנחות שאפשר לקחת איתנו שיעירו לנו את הדרך קדימה. איזה פתגם סיני פשוט וכל כך גאוני. כדי לדעת את הדרך שלפניך, שאל את החוזרים ממנה. זה מזכיר לנו שאנחנו לא צריכים להמציא את הגלגל כל פעם מחדש. יש חוכמה בניסיון של אחרים. במקום להיאבק עם כל אתגר לבד, לפעמים כל מה שצריך זה פשוט להקשיב לאלה שכבר היו שם, שכבר צעדו בדרך הזאת. והנה ציטוט עמוק של קייס לואיס שמעמיד בפנינו בחירה מהותית. הוא אומר בעצם שיש שתי דרכים, לחפש את האמת או לחפש נחמה. אם נחפש נחמה קודם כל, נשאר עם אשליות, ובסוף ניפול לייאוש. אבל אם נהיה אמיצים מספיק כדי לחפש את האמת, גם כשהיא לא נוחה, בסופו של דבר, שם נמצא גם את הנחמה האמיתית. זו בחירה קשה, אבל משמעותית. והפתגם העירי הזה פשוט נפלא. אלוהים הוא טוב, אבל לעולם אל תרקוד בסירה קטנה. הוא מזכיר לנו את האיזון העדין והחשוב כל כך בין אמונה לבין אחריות אישית. כן, צריך לסמוך על הטוב, על כוח עליון, אבל במקביל צריך להשתמש בשכל הישר, לפעול בתבונה ולא לקחת סיכונים מטופשים. זה השילוב המושלם בין רוח לחומר. וכמובן חשוב לנו מאוד לציין ובכבוד רב שכל המחשבות והתובנות העמוקות האלה שאנחנו חולקים כאן, כולן נכתבו בהשראת הספרות האלוהית של פנדיט שרי רם שרמה אצריה ג'י, מקור אמיתי של אור וחוכמה רוחנית. אז עם איזו מחשבה נצא לדרך? עם זו. המחשבה הזו שהיא כמו זרע של אור. לא משנה כמה המצב נראה חשוך, כמה עמוק הבור, תמיד, אבל תמיד, אפשר למצוא שם זרעים של אפשרויות בהירות. התפקיד שלנו הוא לא לייצר אותם יש מאין. הם כבר שם. התפקיד שלנו הוא לחפש אותם, להשקות אותם במאמץ ובתשומת לב ולסמוך עליהם. להאמין שהם ינבטו, יפרחו בזמן הנכון ויפיצו את אורם.